אבי טולדנו גדל במרוקו בבית שהיה צמוד לבית הכנסת של סבו. הוא בילה שם את מרבית שעות היום, ונהג לשחק בספרי התורה כבובות. אולם, כשעלה ארצה, הפך לזמר מצליח והתרחק מעולם היהדות. עד אשר, כמה טלטלות גרמו לו לשנות כיוון. דודו כהן מארח את אבי טולדנו, בכיוון אחר, שלישי ב-11:15.